החימוש של הפנטומים מתקיפת שדות תעופה, שזה פצצות כבדות, שינקף, מה שנקרא, להעביר אוויר להגנת שמי המדינה, בשלבי החלפה כזאת ואחרת, כך שהם מנוטרלים מלסייע לכוחות הקרקע. בשנה שלי בסקיוק אני ממריא מטוס עם 8 פצצות ו2 מכלי דלק, כבד, בדרך ברדיו לשאול כל מיני שאלות. זה מפסק שצריך לחבר ואני לא ידעתי את זה, ונורא כחולה שדולקת לי. אנחנו מפציצים, בסוריה זה נגמר יחסית מהר, כי למעשה רמת הגולן ורמת הגולן הסורית נכבשו אחרי כמה ימים. במצרים היה מבצע גדול של חיל האוויר שחיסל את כל החלק הצפוני של הטילים. השני זה מהפצועים, ואם ראינו וטסנו, באמת ראינו את המזג אוויר, ולעלות גבוה ידענו שאסור. אז טסנו ממש בתוך הסמטוח הזה, בתוך הערפל הזה, וחיפשנו את הפצועים. היו פה 2, פה 3, כאן סימנו את עצמם, לא סימנו את עצמם. לוקחים כאן צ'אנס עצום, מכיוון שזה 50% בערך, כשאתה מניח לאזור שלא תפגע באיזו אנטנה או משהו כזה, שזה יכול לפרק לך את האווירון.